הגלובליזציה הולכת וגוברת כן, לשלום חוזי, אני לא בטוח, ואני רוצה להגיע לשלום חוזי. אני רוצה להגיע לשלום עם כל שכנינו, כולל הפלסטינים. זה לא תלוי רק בנו. מה שחדש זה שמדינות ערב אומרות, אפשר להתקדם. אפשר להתקדם בכל מיני דברים, דברים שקשורים למסחר, לטכנולוגיה, למים, לאנרגיה, גם לביטחון כמובן. אני שמח שזה גם שם. גם על העובדה שיש לנו יחסים טובים עם רוסיה. ואולי הכי משמח אותי, שיש לנו יחסים טובים עם מדינות רבות בעולם הערבי. כן. ועוד יותר מזה, אני רואה גם עם ציבורים בעולם הערבי. אבל יש לי בלוגר שתומך בי בסעודיה. כן. הוא אומר, רק נתניהו. ואני מאוד מעריך את זה. כן, אבל הוא נתקל בכמה בעיות, אבל... כן, אבל זה... רבים בעולם הערבי, ולא רק המנהיגים, גם בציבור הערבי, כי אנחנו בודקים את זה באינטרנט, אנחנו רואים את זה, העלייה משמעותית, ששואלים... אני מברך על העמדות של שרי החוץ, שלכם, באיחוד האמירויות, הצלת ידה של לבנון, שמאפשרת לארגון הטרור חיזבאללה לפעול משפחה נגד ישראל. זה נשמע כמו ימות המשיח.